יום חמישי, יומי בלילה, יום חמישי בלילה. אסור מדברי סופרים לבשל בגדרה בפני עצמו ולפות פת לצורך השבת. אלא על ידי עירוב תבשילין. צריך לעשות עירוב תבשילין. בעזרת השם, זה יוצא יום רביעי בלילה וחמישי בלילה. יום טוב, שישי בלילה, זה ליל שבת. תביא להם את העומת שברכו, אז אני אומר. שים פה שפורי, כן? אסור, אם האישה רוצה עכשיו לבשל ביום... שישי בבוקר, זה יום טוב, למרות שבת, בלי עירוב תבשילין אי אפשר לבשל. בסדר? תחילה, כבודו מעלה את זה אחר כך לזה, לשיעורים. דהיינו תבשיל, כן? דהיינו שניח תבשיל מערב יום טוב לשבת, בכדי שניכר שאינו מתחיל בבישול ובאפייה שלא לצורך יום טוב בעצמו של היום. אלא רק גמר אוכל נפש. ונהגו מה להניח פת ותבשיל. יש כאלה שנהגו לשים פת ומצא, כן? עולה, אומר הרב, מכאן סמכו החכמים, כן? כתוב בתורה, את אשר תעפו אף ואת אשר תבשלו בשלו, כן? כאן סמכו החכמים לעובד תבשיל מן התורה, לכן יש להניח לכתחילה פת ותבשיל וכו'. בסדר? רבותיי, אז כולם ברוך השם עושים את זה, כן? מניחים את העירוב תבשילין ביום שישי בעזרת השם. שיעור התבשיל שמניח לצורך העירוב הוא כזית. שבביצה יש בה ודאי כזית. ואפילו בני המשפחה מרובים די בכזית תבשיל לצורך העירוב. כן? וטוב להחמיר להניח פת בשיעור קבצה, כבר לא לחמניה. שיעור קבצה, נכון? זה מצוין. זה לגבי רבותיי, זה העירוב תבשילין. כן, צריך לדעת, צריך להניח, להגיד לאנשים. מי שלא הניח, אשמח בדיעבד על עירוב תבשילין של רב המקום, כן? רב עושה מערב בשביל כולם, כן? אבל לכתחילה לא יסמוך עליו, כן, הרב כותב. לכתחילה חייב כל אדם לעשות עירוב תבשילין לעצמו, ולא יסמוך על גדול העיר. ורק אם שכח או נאנס ולא עירב, מעדין, הוא לא יכול לבשל, הוא מבשל. יסמוך על גדול העיר שמערב לכל בני עירו, כן? וכשדרך אותו גדול העיר הניח עירוב, סומך עליו מסתמה. אין צורך, לא צריך לשאול אותו. כן. לכן אבל צריך להיזהר לכתחילה. כן. זהו. מצוין, עוד הלכה. גם אם הניח עירוב ועבד קודם שיבשל לצורך השבת, הלכנו לאיבוד העירוב, לא מוצא אותו עכשיו. הלכנו לאיבוד. מה הדין? יכול לסמוך על העירוב כשאל גדול העיר. בסדר? אז כל הלכות אלה שאכלו את העירוב ונעלמנו, זה רק אם... לא, אם אין רב עיר או... זה אני... כן, בקיצור, כולם מערבים. הרב שלכם בטח מערב פה לכולם. הרב לא מערב לכולם אצלנו. ואתה מבין, אז זה ככה, לא עשית את זה. בדיעבד, ודאי, ודאי, שאפשר, איך אומרים, בדיעבד, אפשר לסמוך על העירוב הזה. אין זה עירוב תבשילין לגבי ראש השנה. בסדר? עכשיו, יום טוב. זה ראש השנה לכל דבר, ראש השנה זה יום טוב לכל דבר, וכמובן שביום טוב יש מצוות עשה מדאורייתא, כן? לשתות בשר, לאכול בשר ולשתות יין, יין אדום, כן? תראה יין כי אית אדם, מצווה לאכול בשר ולשתות יין, זה מצווה, זה יום טוב. נכון שראש השנה זה יום הדין, יש טור שמביא שם רמי רוטנבורג היה מתענה, מים רצוף, מים רצוף בראש השנה, הוא אומר מה ראש השנה זה יום הדין? כן? ראש השנה זה יום הדין, איך אני אוכל ביום הדין? היה מתענה יומיים רצוף, אבל אנחנו לא ככה, לא, אנחנו לא עושים ככה. אנחנו ההלכה נפסקה שמצוות עשה מהתורה, לאכול ולשתות ולשמוח, כן? ביום טוב הקדוש הזה. בואו נראה. איפה יש פה? לגבי רבותיי, ערב ראש השנה, נהגו הרבים מעם הארץ, מעם ישראל לטבול במקווה טהרה. הרב כותב שבתולות לא יטבלו במקווה, אין להם שום קשר למקווה, גם לא נשים שהם גם בשבעה נקיים לא יטבלו, אלא רק מי שטובל זה אנשים רגילים פשוטים שטובלים במקווה, כמו שטובלים בכל ערב שבת, מצווה גדולה לטבול במקווה בערב ראש השנה, דבר גדול יותר לתאר את עצמו ברגל, כן? מי שלא יכול... ברגל? יש לו שלושה רגל. לא ילך ברגל, אלא... לא, בסדר. זה המקווה, כמובן. היום יש רכב, אם תלך ברגל, תגיע השנה הבאה. אז אתה טובל עכשיו בשלושה רגל לטבול. מי שלא זכה לטבול בערב ראש שנה,
כדאי מאוד, לא יותר מה שחייב לטבול, אבל כדאי מאוד שאדם יתאר את עצמו לפני שהוא מגיע הרגלים, כן, וקדש את עצמו, כי כל אדם שיצא בנו שכבת זרע, הוא נטמע. אפילו אדם שקיים את זה פריה ורבייה, יצא בנו שכבת זרע, הוא נטמע. ולכן, אף על פי שכולנו מטמאים מתים, וביטלו את תקנת עזרא הסופר, שבעלי קריין יהיו טובלים במקווה, ביטלו את זה, מכל מקום, מעדין, טוב ונכון וראוי, בערב השנה לטבול, לכן תלך למקווה תורה עמוס, לא יוותר על הטבילה, יטבול. לא טבל, מה יעשה? יתקלח במקלחת עם השפרפרת, יכתיב את כל הגוף, וישפור על עצמו. בכל מקרה עושים את זה. 9 קבין של מים. למה מסתמכים הולכים לדעת? 12 ליטר מים. כמה זמן אם אני פותח את הברז, יצא לי 12 ליטר מים. כמה זמן? תלוי עם החסכן או בלי חסכן. אה, כן? מה, אני כבר... אתה מחיזי. באמת? דקה וחצי מתמלא לך. מדעתי, הוא פתוח בזרם חזק, כן? לא... לא, תפתח לי בזרם שהאדם מתקלח. אני הסתתי את הדלי של הספונטה, הוא 12 ליטר, הוא יוצא נראה לי... קצת יותר זה, אתה שופר את בפנים, פותח, אתה קו חצי לשעות מלא. כן, אתה קבע את זה. אתה אולי בזרם טיפה יותר משהו מקלחת, אבל זה... 2 דקות אתה מכסה את זה. יפה מאוד. 2 דקות אתה מכסה את זה, אתה גם יכול לכוון שזה לצורך המצווה של הזה. זה גם מועיל בדיעבד. יש כל מיני, יש דברים שאומרים שאפשר לעשות 40 פעם ככה לידיים עם מטלן, וגם זה הכי פחות, אבל הכי הכי מודע ללכת למקווה, כן רבותיי, ומי שרוצה ללכת לים, האם זה גם תופס את הטבילה בים? למה לא? אם הים הוא נפרד, הטבילה תופסת, רק זה היה שהים לא יתפוס אותו, כן? כי הים זה שמשמור בעצית, נסתכל את הפשוט. ראיתי שכבר הגאון הרב עובדיה יוסף פסק, וחזון עובדיה, ברכות, אין פה, שהרב עובדיה כותב שאדם שהולך לחוץ בחוף הים, מברך, וחוזר הביתה, מברך בשיר ומלכות ברכת הגומל. מילה, מילה. עוד ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, הגומל לחייבים טובות שגמלני כותבו. אני מדבר, אני לא יכול לחזור. היום בעיה זה לא יכול לחזור. כמו ברכה, אתה יכול לעשות את זה, שים גדר. זה לא שתייה. היום אתה לא שתייה. זה קרה לך משהו. אין לך אבל היום את הגדר הזה בעיה. אין לך, אני לא חושב שהחוף היה מרחוץ. כמה אנשים אשר משמור והצין הלכו לרחוץ ולא חזרו. אומר הרב, אתה הולך לחוץ בים, צריך לברך ברכת הגומל. ידעת את זה? ידעת את זה או לא ידעת את זה? כל אחד שהולך לים צריך לברך ברכת הגומל בלי קשר לטבילה? לא. כל מי שהלך לשחות בים, נכנס לים לשחות, עשה את זה הלוך חזור, צריך לברך בשיר ומלכות. ברוך אתה. רק הטבילה. זה הכל לשחות. ברוך אתה השם אלוקים וכולם, כן? הגומל לחיים טובות, שיגיע מלאני. מה זה? במקום ספר תורה. ספר תורה. הוא יוצא, עולה ספר תורה ביום שבת, הולך ביום שישי לחוף ים הנפרד. בבוקר. מברך. הודה השם בכל לבב יסוד השם ועדה, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם הגומל לחיים טובות שגרמן יקולטו, הוא יברך. אז למה הוא הלך לחוף הים? כן? יש בזה, הספרים של הרב, אני לא יודע, אין פה עוד את ה... אבל יש בזה עוד הרבה, אשר יחוד גדולה בדין הזה, בדין מרכת... כן, בדין מרכת שהחייה, ש... אבל בן אדם שהולך לים, מרכת הגומל. כדי לשחות, הוא לא מתכוון לטבול, זה עדיין תופס משחקים, זה יכול כמובן? כן. אם אדם הולך עכשיו לים... לשחות. לא, המחשבה שלו בכלל לא טבילה, זה יוצא כביכול שהוא יצא טהור מהמים? כן. כביכול יצא כטבילה? כן. יש שוט תגרות משה. הוא איש נידון על בן הנידה. הרבה נשים שלא מקבילות לטבול, כן? הנשמה שהיא תביא לעולם והעובר שהיא תעבר בה זה יהיה בן הנידה. בעלה שהיא בנידה. אומר הרב פיינשטיין, שאם זה קרה במות הקיץ, והתאר במות הקיץ, יש צד גדול מאוד לומר שמהתורה הוא לא נקרא בן הנידה. למה? אומר לו יצואר שהרבה מולכות לבריכה לשחות, או לים. והיא הולכת, עושה שנורקל, מכניסה את כל הראש שלה, לא מתכוונת לטבול. מכניסה את כל הראש שלה, אם עשה אותה, כל עושה צלילה. אומר לה הרב פיינשטיין, עלה לך טבילה, בדין תורה. חציצה, לא? אין, זה רק דרבנן, זה חציצה אותי, לא? חציצה, לא תמיד, הוא אומר שיש חציצה בי. מהתורה תפס לך? תפס? הוא אומר שמהתורה הוא לא בן הנידה. כן, הרב פיינשטיין, הוא מעלה את זה לדין, זה פסק עצום. כאילו, הייתה מגבלו, הלכה לחופה, היא לא יודעת מה קורה עכשיו. נכנסה, עשתה שנורקל, שלוש צלילות, שקט, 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 שקט,
אפילו אחד. נכנסה, יצא, בום, הצורה תפסת. חשבת על זה פעם? הסיכוי כאן שהיא חציצה שואב לאפס, אפילו שיש לה טבעת, המים חודרים בכל מקום. מה זה? אני אומר, תראה חציצה, הגעים של הטבעת, המים חודרים בגלל הטבעת לגוף. הנה, אני אקרא לכם את זה בעלקות יוסף, בואו נראה. טוב, רגע, טוב. פה הרב יצחק יוסף משום מה לא פוסק כמו מה שכתוב ברב, כן? אבל הרב עובדיה יוסף כותב את זה מפורש. כן, צריך לברך לגובל. דרך אגב, אני אקרא לך עוד הלכה. חיילים שצנחים עם מסוק. צנחנים. ובקפיצה עם מסוק. חיילים הצנחים עם מסוק וכדומה ורוצים לברך אחר כך ברכת הגומל. כדין הנוסע במקומות ששכח בהם היזק, שמברך אפילו פחות משהוא פרסה, יש להם על מי שיסמוך. בא חיילה את גולנצ'י, ובקפיצה, ברך הגומל. תברך, יש לך על מי שיסמוך. כן? זה ברכת הגומל היא חשובה ביותר, כן? אני אקרא לכם פה עוד איזה הלכה, רגע בואו נראה, כן? מי שהתחייב בברכת הגומל, מתי הוא צריך לברך את הברכה הזאת? מה הרב כותב? הוא ביום ראשון התחייב בברכת הגומל. הוא אומר, אני אחכה ליום שבת, בספר תורה אני אגיד ברכת הגומל. טוב או לא טוב? טוב. טוב? טוב. אבל ביום שני, ספר תורה? כן. אומר הרב, מי שהתחייב בברכת הגומל, לכתחילה ישתדל לברך את הברכה הזו בתוך שלושה ימים, ג' ימים. יום ראשון נסעת עכשיו 72 דקות עכשיו לתל אביב, הלוך חזור, 72 דקות. חייב את ברכת הגומל. עכשיו, יום ראשון, שבת, יגיע עוד שבוע. לכתחילה, טוב ונכון, ללכת ביום שני לבית כנסת, לעמוד 10 שניות עד הזה, רבותיי, ברכת הגומל, אני מכוון לפתור את מי שרוצה. הודה השם בכל לבב, יסוד השם ודע, גם זה לא חייב, זה חסידות. יפה ואתה ברכה, ברוך אתה השם וכן מלך העולם. הגומל לחיים טובות שגומל לכל תוך דרך. אבל ים שזה דרך קבע, שזה כבר קבוע, שנתי, כבר כמה שנים טובות, אתה יודע מה? לברר ברכת הגומל כל פעם שאתה נכנס? יציל למשל, שהוא כל הזמן בתוך הים. הוא בן אדם ש... עבודה שלו שם, הוא כל הזמן נכנס, יציל, שוחק. עבודה שלו. לא פעם, כאילו דרך כיף. פעם בשבוע אצטרך, אני אגיד לך, תסתכל מה הוא כותב. דרך אגב, לא סיימתי עליי שלושה ימים, ואפילו שלא בפני ספר תורה ובשעת קריאת ספר תורה, גם הבעיה גומל, ובפני שתי חיים, כדאי שיהיו שם כמה? 10 אנשים, דוגמה. הוא יודע, יום שני, הוא קם בבוקר, נסע. הוא לפי ההלכה יכול ביום שני, כן? חוזר לאיזשהו מקום, נכנס לכולל שם 10 אברכים, בלי ספר תורה, בלי כלום, מברך במקום. ברוך אתה ה' מכל העולם, גומל חיים טובות שגם אני כל טוב. שלום וליטור, נצא את החובה. כך הרב כותב. שאין להמתין ולאחר בשביל זה ברכה זו. כן? ואם איחר מלבר ברכת הגומל, כמה זמן יש לו לברך ברכת הגומל? מה? 24. כמה? 24. יש לו תשלומים לברך כל זמן שירצה. אותו שירצה. אבל כמה הוא צריך שיהיה לו? כן, כמה צריך שיהיה לו? 10 אנשים, עניין. כן? צריך שמניין, אם אין לו מניין, ולא עכשיו דרך אגב, בלילה אפשר לברך הגומל. אתה התחייבת הגומל, אמרו לך בוא לחנוכת בית. גם לחנוכת בית, הרי שם 10 אנשים. לילה. אז מה? אומר הרב, אפשר, לא בדיוק פשוט, אפשר לברך ברכת הגומל בלילה ב10. ויש שם מקפידים שלא לברך ברכה הזו, אלא ביום. עכשיו שימו לב. מתרדים מותר. זה הדיני או משהו? זה כנראה כמה שלמים? עכשיו דרך אגב, הרב כותב פה, כן? מנהגנו שאין הקטן, אם יצא ילד קטן עכשיו, חייב הגומל. הוא בבעיה יכול לברך. לא. הרב כותב, מנהגנו שאין הקטן פחות מ-ג' שנה בבעיה. לא, לא חייב במצוות, הוא לא מברך. עכשיו, אינו יכול לומר, הגומל לחייבים טובות. הוא לא חייב, כן? לכן קטן לא, אבל הרוב הזה משום מה. יש לו שיבה על זה בלכות ובשלום ברכות. שם הגאון עובד יוסף כותב שהקטן כן מברך ברכת הגומל. הוא מפלפל שם בגרסאות, הגומל, רוחם טובים, לא. יש לו פלפלות. אבל המשפחה הוא כולל את כל המערכת. אז הרב אומר שנחינם עם הדבר הזה, כן, הקטן הזה, כן. עכשיו דרך אגב, מי שהתעלף, מה רוצה לשאול? פעם שראה זה נכון שהסיבה שקטן לא מברך הגומל כי כשהוא יברך הגומל, אז זה יחייף את ההורים שלו, זה קיטרוג על
אבל הוא מודה, הוא מודה. מי שביום שבת התעלף, איך דנים אותו הלכתית? חולה שיש בו סכנה. אפילו שהוא רק התעלף. חולה שיש בו סכנה, חייבים לחלל את השבת, חייבים. מי שלא מחלל, ייתן את הדין הזה. אז רגע, אז זאת אומרת, אם אדם מתעלף במהלך השבוע, וקיבל, חזר, הוא בא אחר גומל? הלאה, גומל גומל. אומר הרב, כן. מי שהתעלף והתעורר, אינו מברך הגומל, כן? אתה יודע, פעם אחת נכנסה איזו אישה אחת, לכולל. רצתה לברך הגומל. אמר לאחד האברכים, לא שואלה, תברכים. אני לא יודע מה, אני נצלה מתאונת דרכים שלא צריך לברך. שאלתי אותו למה. אומר, האישה הזאת ודאי נסעה 72 דקות בחודש האחרון או בחודשיים האחרונים. יש לו אוטו. בחודש החודשים, כן. באה עם בעלה עם האוטו, כן. אומר, ודאי שיחה עם ברכת הגומל. אז גם אם עשתה, לא עשתה, לא עשתה, מה צריך לברך הגומל? זאת אומרת, מלא אנשים חיים ברכת הגומל. אין כמעט אדם שלא עושה 72, יש כאלה נוסעים ביום 300 קילומטר. רק בתור נהג או בתור אדם נוסע? בהכל. אדם נוסע, בתור נוסע. אם נסעת ביהודה ושומרון, במקומות מסוכנים... לא, לא, רגיל, רגיל. אפילו חמש דקות. בארץ, בארץ, אדם נוסע. ברציפות 72 דקות. לא. גם היום, דוגמה, הלוך היה 30 דקות, חזור היה 50 דקות, עולה לך. עכשיו 80 דקות. בתור נוסע, אפילו לא בתור נהג. בטוח, כבוד הרב, בטוח, בדוק. מה ההבדל? אז אני כל, אני פעמים יום צריך לברך. שלם לעברך, גם ככה שיעשה לך חושב שמה מצוות שבר גם על נורא. איפה אתה נוסע? איפה אתה נוסע? אולי אתה רק מהיר קצת ככה, מדבר לך על קציעות בין העירוניות. נכון, ברוך. בין העירוני, אתה נוסע הרבה? הלוך חזור? שלם לעברך, שבדו לנו תורה. אז יש לך זכות, אתה יכול פעם אחת בשבת. תראה, או שאתה פעם אחת בשבוע. ככה אנחנו נוסע. אתה לא יכול לברך כל יום עכשיו, זה סבר. אני רק אם המסעתי 8 שעות. או, אז מה, אתה צריך כל שבת, או שאתה מברך הגומל, או שאתה מכיר את האנשים שעולים ואומרים, אני מכוון להוציא אתכם? אתה מבין? אז אתה יכול, הוא מכוון להוציא אותך, תעמוד כמו, הוא יברך, תכוון לצאת, הוא מכוון להוציא אותך, תכוון לצאת, תענה אמן שלא בלתרות. אל תפסיד את המצווה היקרה הזאת. הרבה אנשים עושים כל היום, והם מפסידים את המצווה היקרה הזאת, לא מברכים הגומל בכלל. יש יולדות, יולדת, חייבת לברך הגומל או לא? ודאי. לילד ברך הגומל, יש נידון של הרב רצבי, פוסקי תימן. הגאון רבי יצחק רצבי, שליטה, הוא פוסק שאישה שילדה מנהגנו שלא לברך ברכת הגומל. למה? מפני הצניעות, כן. זאת אומרת שאין דרך לנשים שתהיה מול גברים. מה עזרה? צריכה לי... גם לשמוע את כל הלא. כן, לשמוע את כל הלא. אבל בשירה אסור, בדיבור למה, מה כל החמרות, החמרות, החמרות? אז הגאון הרב עובדיה, בחווה דעת, כן, דחה את דברי הגאון הרב רצבי, כן, בספרו בשו"ת חווה דעת, דחה אותו בהלכה, באמת הוא מסביר שכל באישה ערווה זאת בשירה. והיום כיוון סברה של כיוון דשו בדשו בהם רגילות להיות גם מצויות בינינו וכולי, הרב מעלה בדינה, כולו. אבל אם תראה את תימני שעושה ברית לבן, אמור להגיד, איפה היולדת? תברך. לא, לא מברכים. כן. זה הצניעות. סומכת על בעלה? לא. לך את אחרי בעלה, איך תלך? אחרי מי תלך? לא, סומכת בעלה, בעלה יכול לברך בשבילה? מה זה? בעלה יכול לברך בשבילה? לא. טעות. אם אישה התחייבה הגומל, ובעלה לא התחייבה הגומל, הוא לא יכול לברך בשבילה. אבל מה אני אומר? אני אומר שלפעמים כן, למה? כי הבעל נסע מעל 72 דקות, אני אומר לך, אתמול נסע 8 שעות. חייב הגומל. היום כבר נסעתי, לא רק אתמול. אה? זה מהיום, כלומר היום. מה היום? נסעת 8 שעות? 6 שעות. היום נסעת כבר 6 שעות? אז היינו... ב-12 בלילה, לא משלמול בערב עד היום, זה 3 שעות. אני הגעתי בארבע בבוקר בקרית שמונה. בסדר, שימו לב. מגלה לנו סודות. שימו לב, אני פעם הסתפקתי, הרי מפה, מאשקלון לאשדוד, כמה זמן לוקח לנסוע? 10 דקות. אם נסעתי מאשקלון לאשדוד, 10 דקות הלוך, חזרתי זה 20 דקות. חייבתי הגומל או לא? לא. תגיד לי, חזקאל, אם באתי לנסוע, לא אני, פלוני, בא לנסוע מאשקלון לאשדוד, 10 דקות, נתקע, עשה את זה ב-72 דקות. הכוונה, כל מיני עיכובים. עיכובים, פקקים. לא, לא, לא.
הוא לא יכול לצאת מהמקדש. לא, לא, נסיעה, הכוונה נסיעה. בפועל. נסיעה, הכוונה נורמלית. לא עיכוב. לא, נורמלית, נורמלית, נורמלית. סטנדרט, אני ממוצע. לא נסיעה על 180 או 220. אם הנסיעה מפה לאשדוד 20 דקות והתעכבת, אז עזרת 20 דקות נסיעה. זה לא כלול בזמן. כן. זה לא הגיוני גם. לא יודע, אתה אומר, זה לא כלול ולא... לא הגיוני לפי דעתי. לא, אתה אומר, לא כלול. נו, מה הלכה? אני לא יודע, אני מסתכל, אני לא יודע. כמו שאתם אומרים. אשר אומר, למד לשונך לומר... זה כבר ברוך, רבי חנניה, באמת. אני יודע. מה זה, נשמע אמינים, רוצים לדעת, מה זה, למה באנו לפעמים? לשתות. לא יודע. כן, צריך לדעת. טוב. אומר הרב, רבותיי, שבת קצת. מאוורר, כן. רבי חזקאל, אתה בבית ביום שבת יש לך מאוורר או יש לך מזגן? שניהם. הופה. למה יש לך את שניהם? מה? למה יש לך את שניהם? אתה סותר את עצמך. למה? צד אחד אומר אני רוצה מאוורר, מספיק לי. צד אומר מזגן. בדרך כלל מזגן, מי שלוקח מזגן לא טוב לו במאוורר, כי חם לו. לא, שניהם זה עושה אוויר טוב, זה מפזח את כל האוויר. אה, הבנתי, יפה מאוד. עכשיו תגיד לי, חזקאל, למה אמר שלכם תלוי בתקרה, איפה הוא נמצא? הוא נמצא, עומד פה בזה? גם וגם. סטפה שלו, טוב. אז תגיד לי, חזקאל, אשתך אומרת לך, תשמע, המאוור הזה, אתה יודע מה? איך שמת אותו פה בצד שמאל? איך? תעביר אותו לצד ימין, בבקשה, שייתן לנו רוח פה, שמאלית מערבית, ככה, תזרוק לפה. מותר לתת לו אותו עם היד בשבת או לא? כי הוא עובד. הוא עובד, הוא בא לשקע של החשמל. כן. איך מותר? זה מוקצה. מה, מה? הוא עובד. אבל מותר, מה? מעברי המופעל מערב שבת, הוא מוקצה. מותר. מותר לטלטלו כדי לשנות כיוונו לצד אחר. כדין, איך? כלי שמלאכתו לאיסור, יש בסוגי מוקצה, כמה מוקצים שם חמורים. לא, מקומו. ויש מוקצים שהם קלים. מעברי הוא כלי שמלאכתו לאיסור. מקומו. אז מותר לצורך גופו ומקומו לתתל אותו, גם החמל עצם מותר. אפשר יכול לצלול על הצ'ופצ'יק למעלה? גם. מה זה? על הצ'ופצ'יק למעלה אפשר? מותר, זה לא חשמל. רוצה על הצ'ופצ'יק? זה שמסובב את ה... הוא מכני או... הוא מכני, כן. הוא מכני. אז אפשר גם ללחוץ עליו וגם להפסיק אותו. מכני? כן, אפשר ללחוץ עליו שיעבור. על הסטנדר מכני, לא יודע מה בחדשים. ואף על פי שהמעבר פועל על ידי חשמל. אין בו משום איסור מוקצה. וכן מותר לטלטל בשבת מכונת שמיעה. מכירים את אלה שעם האוזניה של מכונת שמיעה? כן. בטריה. ולאסירה בעת שהולך לישון, לחזור, להשתמש בה אחרי קומו משנתו. כן? וכן הרב כותב, כל המעברים אתה יכול להזיז אותם אם אתה רוצה, ביום שבת קודש. דרך אגב, דבר אחד צריך להיזהר, מה צריך להיזהר? מה? לא להוציא מהר מה... מצוין. דרך אגב, הרב כותב גם שמותר להשתמש בשבת. דרך אגב, אמרתי את זה באחד השיעורים. אמרו לי, רבנו, אתה, זה לא טוב להשתמש בזה. מה? שמיכה חשמלית. מכירים את זה? בטח. מישהו משתמש בזה אולי? שמיכה חשמלית? אני לא, אבל מכיר מה זה אומר. אמרו לי שאסור להשתמש בזה. למה? אז יש. סכנת נפשות, אמרו לי. אז לא, אז... כן, אני גם שמעתי. היה לזה ו... מה זה? שמעתי גם כן, יש כאלה יכולים להתחשמל, בגלל זה, בגלל זה. אה, סף. עוד מזה זה שאתה לא צריך את זה. יש מי שרוצה לומר שמהחום שאתה יכול להתחשמל? לא, אם אתה מזיע, זה עושה קצר, אומרים בכל ידע. מה שמעתי, משהו כזה. אין דבר כזה, זה תקנים סתם, אין את זה, לא מוכרים את זה, לא בחנויות. כן. זה, לא. האמת יש תקנות. לפעמים כאילו, יש לך עוד תקני, אבל אחד למיליון, ובאדם כאילו נשפח לו משהו, ונשפח לו על הסמיכה. הרי זה כמו הסמיכה, ונשפח לו דרך, חשמל. נשפר, והוא לא ראה את זה, הלך לישון, אחרי שהוא נהיה קצר באמצע, ואז הוא התחשמל. באמיתי זה? לא יודע, אבל יש מבשר פחד, מה אתה יודע? יש מבשר פחד, זה לא יכול להיות מתחשמל. יש דבר כזה, באמת? מבשר פחד מונע את החשמלות. יש תקלה בבית. כן, מה זה מבשר פחד? מבשר פחד, כבוד לא נאמרת? לא. מבשר פחד של כל המערכת החשמל. אה, שם, אוקיי, הבנתי. מבשר פחד זה נקרא. הבנתי. בגלל שמשמוע שיש לי קצר, אני מוריד את הזה. אם זה בוקר, זה לא יוריד. אה? אם זה בוקר, זה לא יוריד. בסדר, אז דרך אגב, הרב עובדיה עדיין בחוות דעת, האם מותר להשתמש בשמיכה הזאת, שיש חשש שאם תתחסה בשמיכה, אולי באמצע הלילה הוא יזוז לצד אחר, ותלוש את השמיכה מהשקע ויעבור על איסור כיבוי בשבת. האם יש לחוש לזה? הרב כותב שאין לחוש לזה כלל, בעיקר זה נקרא מתעסק מהלכה, מתעסק מעיקר הדין.
לכן הרב מתרגם פה, אם אתה רוצה להזיז את המעבר, את המעבר מה הדין? המעבר מעיקר הדין, אם אתה להזיז אותו, ואם בטעות נצא מהשקע, לא עברת על איסור, תעשה את זה רק בעדינות. קודם כל נחזיר אותו לשקע, ודאי, ודאי שהלכה שעשו, שעשימו לב. מה לגבי תפילין, רבותיי? מותר, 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 מותר. הנה התפילין. עכשיו, סמכלה, אתה עוד יש תראו תפילין. תנוח חימום, יהיה אותו דין? תנוח חימום, כן. הוא כניס לתו לסור, אבל פעם שהאישה משתמשת בו גם לדברים של היתר. היא מחביאה שם עוגות, שמה שם דברים. תנוח חימום כזה ספירלה של הרצפה. תנוח חימום של דין, של דין. כן. אז יש כבר התייחסות לגאון. כבודו הזכיר תפילין, האדם שנפל על תפילין עם השקית, בתוך השקית. לא להרים אותה. כן, רגע. לא, לא, ביום חול. אם אתה לצום, אתה עושה, מי שעושה, עושה דיאטה. אתה עושה שבת חלק ב'? טוב. שבת, יש פעמיים. שמעת על כולה שחלק בית יש? שאלה גדולה שאלת, אתה אומר חימום, כן? רגע, תהיינו שאל שאלה נפלאה ביותר, מה זה? מותר סיבור במעבר, סבת מעבר קצת בסיבור? להזיז את המעברר? כן, סיבור, כן. כן, לסנבב אותו? כן. כן, מותר. יצא צור גופו ומקומות, אתה צריך את זה מותר. הרב יצחק יוסף דן בשאלה שלך לגבי התנור חימום. היום מותר לטלטל אותו בשבת קודש, מובילים איזה מחלוקת פוסקים, כן? והמקל, במקום צהול זה הלשון שלו, יש לו על מי שיסמוך. כן? רגע. המקל במקום צהול יש לו על מי שיסמוך, והנה, הנה, בוא נראה, בוא נראה, אולי פה. בוא נראה, סגין המובר, הרבותים, המפצע, וכולי. טוב, אני לא מוצא את זה, אבל בעיקר הדין, כן, בעיקר הדין, אפשר להזיז אותו. כמו, אני אגיד לך דוגמה, מחם של מים חמים. מחם. מותר להזיז אותו בשבת? למה אסור? למה אסור? מוקצה. למה אסור? דבר אסור, נורא. אני אעזיז את הדבר אסור. אבל אם הוא עובד. למה? מה הבעיה? אם בסיס את הדבר האסור, זה המנורה היום איסור, ואז הוא משמש את המנורה, זה בסיס את הדבר האסור. שאלה, מה זה נקרא בסיס את הדבר האסור? טוב. נכנס, המנורה לא באה, הוא לא משמש את המנורה, המנורה באה. בדיוק, בסדר. לכן הרב כותב שבניקר הדין... אין שבת חלק בית, אין חלק בית, אני אקרא את זה לפני. מה? מותר שבת מועבר, מותר שבת מועבר, שבת מועבר. שמותר. אתה צודק, רגע, אני אמצא את זה שנייה אחת. הנה, הנה, הנה. דוד חשמלי מחם ומופעל מרפבה. ומשתמשים בו לשתיית מים חמים, יש אומרים שאין להזיזו ממקומו אף לצור גופו ומקומו. בכלל, אסור להזיז את ה... מה, מחם? מחם של מים חמים אסור, בכלל. ויש מתירים, זה מותר כמו שאתה אומר, העיקר זה המים וזה המנורה, סתם. ואף שראוי להחמיר גם בזה, כאילו, הרב חרב, אל תסתכל על זה במשך הקודש. המקל יש לו מה לסמוך. מכל מקום, המקל במקום צורך, יש לו על מה שיסמוך הוא. אם אתה רוצה להקל, אתה יודע איפה זה מצוי הדבר הזה? אני אגיד לך איפה. כשנגמר המים, רוצים, עושים נכון ככה? בשביל יהיה לי למצות מה שנשאר. כן. מה זה לא גרב כיבוי? זה כיבוי. זה קל עוד מעט, תגמר המים לך ביתו מהם. שיגמרו, כשאתה ראית את המנגנון, שראים שיגמרים... אוטומט, דלה נחלה, לא מתכוון, דלה נחלה. איך אני נחלה? אתה רוצה לשרף לך במחם? לא נחלה. למה, בוא נחלה. תגיד אותי שזה נחלה. לא אחרי שזה יתכבר. למה? שלא ישרף להם מחם. למה שישרף? כן, מים. אבל יש לו תומוסטט שמכוון אוטומט. אבל יש לו תומוסטט, אוטומט. לא יגע בזה. מכוון אוטומט. לא יגע בזה, יפה מאוד. אין לך, למה? יש לו תומוסטט אוטומט. אין לו. תומוסטט אוטומט. יש לו. אין לו. יש לו, מה זה אין לו? יש לו. הוא אומר גם, ראוי להחמיר ברדיאטור, הסקה נהדת. רדיאטור, כן, זה הסקה נהדת, שלא להזיזה בשבת בידה ממקום למקום, אלא הסקל עם הרגליים, זה אותו בשינוי. אין בעצם בישול של השמן?
דרך אגב, הרדיאטור הזה, ידעו לכם, הרדיאטור, תדע לך, הרדיאטור, הרדיאטור הזה בחורף, הרבה אנשים דודם עושים איתו ביום שבת, זה לא, זה אסור לעשות את זה. דוגמה עכשיו לקחת, דוגמה עכשיו עדיין חס להתקלח. סתם דוגמה, יש רגבת רטובה. אדם עכשיו נטל את ידיו, נגלב את הידיים שלו במגבת. הרגבת צפוגה במה? במים. הוא אומר, תשמע, יש פה רדיאטור. שם את המגבת על הרדיאטור. מותר או אסור? לא, מה? הוא בא שתי איסורים. א', של בישול, ובשל את המים. יש מים ספוגים במגבת. ב', עובר על איסור שמלבן. הוא מלבן את הבגד עכשיו. בשחיטה, לא? כן. לא, לפני השחיטה. והרבה אנשים עושים את זה, והם עוברים על איסור, הם לא יודעים בכלל. כן? בכלל, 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 בכלל. עכשיו, שים לב רבותיי, דרך אגב, נגיע לכם סוד. מכירים את העולר הזה? העולר של ה... יש עולר. אתה לוחץ על זה, יוצא לך סכין, מפה יוצא לך... קפיצית. עולר קפיצית. לא רק פיצה... לדרמן? לדרמן. עולר קפיצי, נו. לדרמן, לדרמן. זה עולה, אתה מוציא, זה מברד. הוא רוצה לך... אה, יש לו כמה מכשירים במתחה. הוא החליט, רוצה לחצוך את הפרוח, יש לו את העולר הזה. קלף את הפרוח עם העולר. רוצה לקח את העולר, לטלטל אותו בשבת, פתוח רק את הסכין, לא את המוקציה של השבת הזה, רק את הסכין ולהשתמש בו. מה אתה אומר, חזקה? זה אותו דבר כמו עם פטוש, ואתה רוצה... עולר שיש בו חלקים שונים, ביניהם מספריים. צירה לציפורניים, סכין, מותר להשתמש בסכין שבו בשבת, רק בסכין, לא בסכין, לא בסכין. ובלבד שמה? שלא יפתח את החלקים האסורים בשימוש בשבת. אם הוא פותח דוגמה בעולם, את החלקים שאסורים בשימוש, הוא אומר על איסור מוקצה. כן? אסור. לכן אם יש לך איזה... יש עולים עם פנס. עולם, מה זה? ואם יש עולים עם פנס, יש עולים שיש להם פנס בסוף. אתה רואה כאילו, ויש להם קצור גם בצור. כאילו, אתה לא יכול, אתה לא צריך לפתור בשביל שידה לקר, הפנס. יש את העולם, הוא קבל לעבוד בסוף פנס. אז מותר להשתמש בו? ואם אתה זה, אתה פנס נדלק? זה כבר מוקצה בגלל הפנס. אני מציעה, יש פה כפתור שאני יכול... יש בעיה. יש בעיה עם זה. אבל אחרי שאני מסיים את הפעולה שעשיתי עם אותו עולם, מותר לי להחזיר אותו, כי עכשיו סיימתי פעולה. הוא היה צריך פעולה אחד, יכול להיות... כן, מותר, כן, אין בעיה. נגיד את פטיש ששברתי אותו אגוז, עכשיו שסיימתי, אכלתי את האגוזים, פטיש נשאר על השולחן. מותר לי להרים אותו עכשיו, או שהוא נחשב? הנחתי אותו. אתה בבעיה. לא השארתי אותו בעיה. אתה בבעיה אם הנחת בידך. למה? אתה לוקח אגוז, שובר אותו, פותח אותו, מוציא את הלפנים ומשאיר אותו בזה. לא, אבל תחזיק את הפטיש תוך כדי שאתה פותח את האגוז. שבת, זה בעייתי. כן, יש נידון בפוסקים. נראה לי בין הגר"א למגן אברהם, הם שואלים, אדם שבא ביום שבת קודש, תראה איזו שאלה, איזו חקירה יפהפיה. אומר, אדם בא ביום שבת קודש, הרים בטעות הארנק שלו. אהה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 ה
הבנת? הוא הרים בטעות עכשיו ארנק עם $2,000. אם כבר בידיים שלך, שימו אותו שאתה רוצה. כבר בידיים שלך, מה משנה? תשובה חותרת, פשוטה ביותר, בלי... אז מה אתה אומר? כן, כן. יש מעלוקת עליך, כן, נשים אפשרות. יש מעלוקת בין הגרע למגן אברהם. במה זה תלוי? לא, אנחנו... יש מי שאומר, שאתה חייב לזרוק את זה מיד, ויש מי שאומר שאתה יכול לשים את זה איפה שאתה רוצה. במה זה תלוי? למה הם חולקים? יעסקה, למה הם חולקים? זה לא יחלטה נזכר, אה? לא, עזוב, אני בתוך הבית שלי. במה זה מחלוקת? למה יש מי שאומר שאתה חייב לזרוק את זה מיד, ויש מי שאומר, לא, הרמתי את זה, אני יכול לשים את זה איפה שאני רוצה. למה זה ככה? שלא יחלטה נזכר. כי אחד אומר שכל רגע שאתה מרים זה עבירה, אחד אומר רק ברגע שאתה מרים וזה פעם אחת שלנו. יפה מאוד, איפה ראית את זה? זה הגיוני. יפה מאוד. יש מי שאומר, תבין את השכל, יחזקאל, יש מחלוקת בפוסקים. יש פוסקים שאומרים, איך שעד המוקצה, זרוק אותו ביד, יש אומר, לא, כבר הרמת, כבר עברת לנסוע, אז שים אותו איפה שאתה רוצה, לא חייב לזרוק אותו ביד. מה ההבדל ביניהם? הבנת יחזקאל, מה ההבדל ביניהם? למה זה אומר לך זרוק אותו מיד? זה אומר לך לא צריך, אתה יכול לשים את איפה שאתה רוצה. אתה יודע למה? תשמע מה הילד פה אמר. צדיק. הוא אומר, נער כבר, מכמה? 15. 15 כבר? הוא נער. לא בתורה, הכל.
כן, קורא יפה, הכל עם המוקמים והכל. לאט רואה יפה מהר. אבל עלינו. מהר או לאט? תענו, תענו, אחלה. מציע, אפשר ככה. אומר, איך השם? אביאל. אביאל אומר, זה שאמר זרוק את זה מיד, למה? כי הוא מבין ברגע שרם את המוקצה. כל שנייה ושנייה, אתה עובר על איסור, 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 איסור. כל רגע ואז תתפטר מהאיסור, זרוק אותו מהיד. יש מי שאומר, לא, ברגע שרם את המוקצה, זהו, עברת על איסור. אין, כבר מת. אז אם כבר מת, חד פעם, אם מת, אתה יכול לשים את זה איפה שאתה רוצה. הרב מעיקר הדין אומר ש... עיקר הדין אומר שאפשר לשים את זה איפה שאתה רוצה. אתה רוצה לזרוק אותו מהיד. שלא ישבר ולא יעשה שום. אז אותו דבר אם אני הלכתי לרחוב ומצאתי סתם מנו והסתכלתי על הרחבה, הרבתי להסתבר לי שזה מטבע של שקל, מטבע של 5 שקל, אני יכול לקחת אותו ולשים אותו במקום. הוא אומר אם אדם עבר מהירים. טוב, כן. עבר מהירים. לא, ראיתי משהו נוצץ, באתי לראות, הרמתי, הסתבר לי שיש לי ביד 5 שקל. מה זה הרמת? איך אתה מרים בשבת דבר שאתה לא יודע מה זה? לא יודע, מתוך סקרנות. אני סקרן מרים דברים. שבת? היה מישהו עבר ביום שבת, מתוך סקרנות מצא 20,000 שקל. שטרות אבל. שטרות, ככה. לא, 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 שטרות. הוא סקרן. לרצפה. מה אתה עושה? סקרנות זה לא... 20,000. מה? שמה להם משהו. אה? שמה להם משהו. 20,000 יחזקאל. מה 20,000? הלכה למעשה, בוא נשאל אותי. אמריקאי, צרפתי אחד שם, ברלה, לא? עבר? ככה סטפות של ורודים. של מה? אלא אני מסימן עליהם כלום, ככה. עלי כסף ורודים ככה. זרוקים. כן, מצד. נו? לא מישהו עבד. נקרא לאחד התאילנדים. נגיד לו. נקרא לו. איפה רגיל, לא? מה אתה אומר, חזקאל? עשה אותה מוקצה. שים את זה בצד. שינוי. לא, מוקצה, מה? הרגיל. שים אותם אני יכול? לא. אבל... שינוי, זרוק אותם עם הרגל ככה. יש על זה סיפור של הבעל שם. אמר לי, אני מפה לא יוצא. פה אני מתפלל מנחה, פה אני קורא תהילים, ופה אני עושה סעודה שלישית. אבל באמצע הדרך כאילו? פה יושב כאילו, התייבר, מה אכפת לו? 20,000 שקל. באמצע הדרך? כן, באמצע הדרך. מה יאכל? יאכל תשטרוף? בסוף, בסוף. אנוס, אמר לו פטריק, כן, פטור. לא אנוס. בסוף? הוא לא נגע בכסף, הוא הלך. מה הכוונה? הלך, הלך, הלך. מיד הלך או שחיכה עד הלילה? הלך, הלך. לא נגע, הלך. הלך? הלך, לא נגע בכסף. לפי ההלכה, היה מותר לחסות איזה משהו, לתת לו בעיטה עם הרגל לאיזשהו מקום, כן? או להתפלל שם בתפילת מנחה, להביא לך מניין. זה נקי נקי? כן, מה זה? הבעיטה עם הרגל זה נקי נקי או שלפי מאן דאמר? זה בסדר, כן, זה בסדר. זה שינוי, הוא תלתו רוצים שינוי. זה מותר הבעיטה הזאת. כשדובר בכסף זה בסדר. כן, זה... אם אתה צריך הנחת את התקופה מסוימת, כן. אם יגידו את זה, זה מנחה. אבל רדיאטור, בתוכו יש שמן. השמן לא מחמם את הדפנות של הרוזה. אם אני מזיז אותו ברגל, איפה הבעיה של בישול? שהוא נוגע השמן שהוא יחסית קר בגלל. עוד שהוא לא מבושל, לא? לא, מה אכפת לי? אבל זה ש... ברגע שרגע להצולד, אין משלח המשול גם מלח. לך שהוא יד צולדת, אין מול משלח המשול. אני צריך להגיד שהוא היה מבושל לפני שבת. מי הדליק אותו סמוך לשבת, יהיה אסור. מה? אם הדליק אותו סמוך לשבת. הוא לא הגיע לצולדת בשבת, זאת אומרת, ככה הרבה זמן התשובה שהוא... צריך לבדוק את זה כמו שאתה רואה, צריך לבדוק את זה, זה באמת המציאות של השמן שקורה. אם זה המציאות, אז זה הרע שלך... שומעים את השמן, אם אני שומעים את השמן, נשחק בפני. כן. שם זה גם תלמוסטט, זה מתקרב ונדלק. אתה מעביר אותו מחדר לחדר, אתה מכניס אותו למקום קר. טוב, אתם בעזרת השם... אז אתה אומר את תלמוסטט. אז תבדוק לי את הלמוד הזה עם השמן, בסדר? כן, לא, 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 קשה לי ללמוד את זה. אבל הרב כותב ראוי לחמר שלו לגמרי, זה כלל בעיקר. ואבל לא, ולהיזהר בזה מאוד מאוד ברדיאטור הזה, מי שמקל, טוב. אבל לא, אני אשתדל לו לגמרי. עוד שאלה, תן הרב, כן. מבוא עולם, יש חברה של עולמים, יש שוויץ, סוויסקון, הסמל שלהם זה צורה של פלוס, פלוס מלא, זאת אומרת, כל הקווים מלאים, אותו גודל, אותו אורך. זה כאילו... סתם, מה זה קשור? אתה רוצה להתקלות את זה. זה סתם, או... מה הכוונה? צלב? אין לצלב או לא צלב. אין משהו, סתם. לא, זה סמל של שוויץ. מה אתה מתרגש מכל הרשימה? טוב, רבותיי, נגיד איזה משהו. ראיתי באחד הספרים שחודש אלול אנחנו חודש הרחמים והסליחות. כן, מה צריך לעשות בחודש הזה, רבותיי? לעשות תשובה, כן? אומר הרב יגל, היה רועה אחד שהיה לו 100 כבשים. 100 כבשים.
בא לו פלוני, אמר לו, יש לך פה כבש בשבילי, חלק בית יוסף, אני רוצה לך חלק, עובד יוסף. אמר לו, כולם פה חלקים אצלי, עוד דבר. ראה איזה כבש ככה, כמו שצריך, מליאה והכל ככה, זה. טוב. אמר, זה אני רוצה, איך אני אדע? אמר לו, אין שום בעיה. הצית רשת סובב איתו, לבית, תבוא אותו בחומר אדום, סיבל לו את הזנב לכבש. סיבל לו בחומר אדום. יש 100 כבשים, 99 לחיים טובים, אחד מסומם בצבע אדום. כבש זה לא שם לב, כולו מבסוט, ככה, זה היה מבסוט. הוא לא יודע, בא עם עוד יומיים שלושה, זה מה שהייתה. מגיע הבן אדם הקונה, אחרי יומיים שלושה, שני מטר כסף הכל, מה איפה הכבש שלי? אמרו, תבדוק מה מסומן מאחורה שלהם, ככה. תסתכל, רואה לה אם זה מסומן. לוקח אותו, הכבש מבסוט, הולך, כולו מבסוט, הוא לא יודע איפה הוא הולך. יא חביבי, עוד שעה אתה לא תהיה פה. מנגל. העלו אותו, את הפסוד, הכניס אותו, לא מבסוד, מבסוד, הגיעו אותו לשחיטה, או קלט ככה, איך שהוא בא להתפרע, כבר בא, שוחד אשר כדי שם, הוריד אותו. אומר הרב ניסים יגן, שליטה, זצל. אומר הרב יגן, זכר צדיק קדוש ברכה. אומר, לך תדע, צדיק, אם אתה בראש השנה, אומר, יש אנשים שהקדוש ברוך הוא מסמן אותם. הרי מתי נקבע לבן אדם? בראש השנה אני כותבים, בראש השנה חותמים, או יום כיפור חותמים. אומר, יש אנשים, כתבו להם דברים לא טובים. סימנו אותם בצבע אדום. הכבש הזה, אם היה חכם, מה היה צריך לעשות? ללכת לנער, לשכשך את הזנב, שכשך, מוריד את כל הצבע האדום, עוזר. יבואו, שקנה אותו, איפה ימצא אותו? לא ימצא אותו בחיים, בתל מיליון. אומר הרב יגן, אנחנו כמו הכבשים האלה. אומר, יש אנשים שמסמנים אותם. בראש השנה. אם אדם יהיה חכם, ירוץ מהר למים. ואין מים אל התורה, ישכשך את הזנב, ילמד עוד שעה תורות, חצי שעה עשה מצוות. אומר, גם אם נגזר, גזר לא טובה, חס ושלום, יבטלו איזה בעלה. אומר, וזה היסוד של חודש אלול. חודש אלול שסימנו אותו. כל אחד יקר את עצמו בתור מסומן. זה שאלת השאלות, יחזקאל. כל אחד בתור מסומן. שאלת פה את שאלת השאלות. אף אחד לא יודע כלום, אף אחד. אף אחד לא יודע שום דבר. סימנו אותי, לא סימנו אותי. אף אחד לא יכול להגיד לך כלום. לכן, ספק, ספק תקוע נפש, ספק נפשות. לחומרה. להכן, תחביר, תחביר פה. לחומרה. ספק דורי, תלו חומרה, תחביר פה. דרך אגב, אני אתן לכם איזה סיפור פה, כן? מה קיים? אני מבקש, מחילה, אם אני אקצר איזה 2-3 דקות, בשביל לא ישנתי כל הלילה. מה? כאילו, היה איזה צדיק אחד, קראו לו הרשש, רבי שמואל שטרשון. לא הרשש, שאתם מכירים מה זה, היה עוד רשש. נזיר. רבי שמואל שטרשון, הוא היה מחבר על התלמוד הבבלי, חידושי הרשש. הוא היהודי הזה, צדיק יסוד עולם. היה עושה חסד, עם כל מי שהיה רוצה. היה לו קופת גמח, כסף, בוא נגיד, כמו היום, 200,000 שקל. כל מי שבא, הרב אני צריך הלוואה. אין בעיה, פתח את זה. כמה אתה רוצה? 2,000 שקל. סגור את החודש, אין בעיה. עושים לו את 2,000 שקל, קח את 2,000, ואתה אתה מחזיר את ההלוואה, ולא עוד שבוע. טוב, אני אחכה לך שבוע, שבוע, מילה, מילה. מחזיר אחרי שבוע, ככה הוא היה עומד, היה ממש. פעם אחת הגיע אליו איזה חייד אחד. אמרו לו, הרב, צריך הלוואה. אמר לו, כמה? הרב, הלווה כסף. אמר לו, מה כמה זה? 20,000. אמר לו, 1,000 רובל. סכום עתיק. אמר לו, הרשש, רבי שמואל שטרשון, אמר לו, תשמע, תן לך את 1,000 רובל. אבל מתי אתה מחזיר אותם? אתה יודע, אני מוכן להלוות אותך, אבל זמן? יחזקאל. מילה זה מילה. זמן זה זמן. אמר לו, תן לי 3 חודשים. אמר, אני מוכן לך גם יותר, אבל קבעת? אתה מביא את הכסף. אמר לו, בסדר. 3 חודשים. טוב. הביא לו את 1,000 רובל, כתב אותה הכל, הרשש שם מסודר, הכל הזה. כתב הכל. מגיע מועד הפירעון, מגיע הבן אדם הזה, הרשש למד סוגיה בגמרא, את הריף. רבי יצחק אלפסי, הריף. מסתכל על הריף ככה, נכנס ליהודי הזה. הרב, שלום עליכם, הרב, חכו לו מעיין. זד לך את 1,000 רובל, שמה לו מעטפה, כן? הרב סימן לו ככה, אתה רב מהטעות בלימוד, קח את המעטפה, דחפת בתוך הספר. זה המשיך ללמוד.
ויש הלכה רק בדבר הזה, בדבר. כן, אבל הוא היה עכשיו... לא, בגדול, כשאתה מקבל... בטח. לפני בן אדם שלישי, צד שלישי, וגם הוא מחזיר צד שלישי. צריך לפרוע וצריך לבטל, למחוק את השטר. כן, זה לא פשוט. הוא היה מעיין בסוגיה. תשמע טוב. למחרת, הרב שטרשון פותח את הזה שלו, תסתכל. מונה, חיית, לא החזיר לי את הכסף. קראו לו. קראו לו חיית. הרב קורא לך, מה הוא היה רוצה? כבודו, הבאתי לך 1,000 רובל. תחזיר לי בבקשה את 1,000 רובל עכשיו מיד. הלוויתי לך ואתה צריך לעמוד בדיבור. לא, הרב, על מה הרב מדבר? אתמול הייתי אצלך ומתחילת 1,000 רובל. מה? לא נכון, לא הבאת לי כלום. פתחת זה, הנה אתה רשום. חיית 1,000 רובל, תאריך כבר כך, תחזיר את הכסף. לא, אבל נחזרתי לך, ומה עשית לך? כן, כבר... קיצור בלדה. אמר לו, הרב שטרשון, תובע אותך לדין תורה, תביא את הכסף. קחו אותו לדין תורה. הוא היה רשש, תבע אותו, אצל לדיינים. בא זה, מילה מול מילה, אמרו לו, אני שמע, אתה אומר שהחזר את הכסף, הרב אומר שלא החזרת. תשבע שבועה ותיפטר. שבועה תעשה ותיפטר. אמר לו, הרשע שמע שהוא צריך להישבע. אמר לו, לא מתאים שהוא יישבע. אמר, עזוב, אני מוכר לך את הכסף. מוכר לך, עזוב, אל תישבע, מוכר לך על כל הכסף, אל תישבע. כל אחר מבוא יצא מהמשפט. אתה לא מתבייש! הרשש קודש קודשים! מביא לכולם כספים! בום! יצא עכשיו, הוא מסכן! הוא עזיר את הכסף, הרשש לא שם לב, מעומק עיונו בדברי הראשונים, הוא לא שם. לא שם לב. אמרו לו, אתה תראה מה נעשה לך? נראה לך, אל תדאג. נוריד איתך אצבע, אל... אתה לא תפסיד אליו את הזכר. אתה תפסיד את החיים שלך, בקיצור, כל האנשי עסקים בזה, את העניינים, שחטו אותו, שחטו אותו עניינים. פרקו אותו לגמרי, מסכן, העתיק את החנות שלו במקום אחר. קיצור, ירד מנכסיו. הרשש חזר הביתה. עוד תקופה כמה זמן. מתקדם בסוגיה כמה נפיל, מעריף, צעד על פאזי, קולט מעטפה. מה זה? פותח את המעטפה, כמה כסף הוא בעל? 1,000 רובל. הרשש אמר, וואי. החיה צדק, אני טעיתי. איזה פדיחות! הוא צדק ואני טעיתי! שקרה לשמה שלו, איפה השעה אחת הזה? אמרו לו הרב, תשמע פה כל הביזות הזה, הוא עבר במקום אחר. אמר לו, בבקש ממנו מחילה! צדק, הלך אליו הביתה, דפק בדלת, פתח, הוא ראה את הרשם, אמרו לו הרשע, מחילה, חיית. אתה צדקת ואני טעיתי, אני לא, אני ככה, זה... בבקש מחילה, מה אמר לו החיית? לא מוחל. לא מוחל. מה? אמר לו, מה לא מוחל? בבקש מחילה. בטח, כל מה שעשו לי, מה? לא מוחל לך! בגללך ביזו אותי, בגללך זה, אתה עשו אותך, לא מוחל לך, ירדתי מזה, לא. אמר לו, טוב, תשמע טוב. אני ארים את שמך בכל הארץ. כל העיירה, כולם ידעו שאתה צדיק. אני נחלל שבת, מקום, דרשה, בשחרין, בערבין, במקרה הכל, ואני אתאר את השם שלך. למה לא טוב? ציין, תאר את השם שלך. מה ציין? יגידו, מנתוך הענבה של הרב עשה את זה, יאללה. זק וברוך. לא מוחל לך! למה? יגידו לי, לא, לא, הענבה שלך אתה עושה את זה. שיחזירו אותי לעבודה ועשו לי דברים, זה... לא מוחל לך מחילת עונה, לא מוחל לך, הרשע שלא יודע מה לעשות. הרים את העיניו, מסתכל עליו. אמרו, תגיד לי, כמו יש בן? כמה? אמרו לו, 21, 22. לומד בשתל בירושלים. עבר כבר את השנתיים. אמרו, תשמע, לי יש בת. 18. למה? אני מוכן לתת את הבת שלי לבן שלך. אתה תמחה לי? הוא שמע ככה. תעלף. אמר לי, דבק בזרעו של הרשש? אמר, מעולה, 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 צדק ממני, זה יהודי צדיק יסוד עולם, צדקה ממני. ואני עשיתי טעות ושמו התפרסם בהכל. הוא אומר, אתה לומד מהרשש הקדוש. תראה, השתבח שמו והתעלה של מלך מלכי המלכים. כמה אדם מוכן להוריד מעצמו ולוותר, העיקר שהם יחלו לו. הוא אומר, תראה, אנחנו צריכים לעשות את כל היחידים צבע העולם. שאם פגענו באיזה יהודי ואיזה עשינו איזה דבר לא קשורה, צריך ללכת ולהתאמץ וללכת עוד פעם ולהתאמץ וללכת ולהתאמץ עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם עד שמה שירצה את חברו. כן? יש אנשים שאומרים, לא, פגעתי, דיברת, לא, רצה להתראות, שלך הביתה. לא נכון. לך, תבקש, אסור לאדם להיכנס ליום הדין עם סכסוכים, דברים לא טובים.
פגע בחבר, פגע בזה. הוא אומר, תראה את הרב שטרשו, דול עולם, אני אתן לך את הבת שלי, תמחה לי, אני מבקש מעילה, הוא לא אשם. אם תסתכלו אותו בסיפור, מה אתה מביא לרב שטרשו, את הכסף שום מעין בריף, רב יצחק אלפסי, מה זה ילד קטן? אלה גדולי ישראל, מענים הראשונים, לא שם איפה נמצאים. בכל זאת, לא, הוא התבזה בגללי, קרה לו מה שקרה לו, אני מוריד את הראש, תן לו את הבת שלי. הוא אומר, וזה העדפה של גדולי ישראל. זה כל אחד ילמד מהם. איך אדם לא יגיד, לא, אני, פגעת בי? לא יבחר לך בחיים גם עוד 1,000 שנה. תדע לך, מי שפועם הוא פוחד, והוא קשה, קשה לבחור. איך עליו? הוא אומר, ביום הדין, מבקש מחילה מהקדוש ברוך הוא לבורא עולם. גם אני קשה לבחור, גם אני לא רוצה לשמור. זה מתהפך, זה בומרנג. בדיוק. בעזר השם, בר, השם מזכה אותנו. ברור לך עלה לעולם. שאם נגיע לראש שנה וכיפור, ואחד עם אחד השני, אז אנחנו אומרים, זהו, זה נגמר, אין בתי משפט, אין דינים, אין כלום. קבעתי לא תהיה מחילה על כסף. מחילה... כסף, מקור, סכסוכים, כל מה שלא יהיה. כן, אם חלו על זה. זה נגמר, אין לך כלום. הכי חשוב שלא...